לכם ערב טוב, כיף שהצטרפתם אלינו, שלום ליונתן דובוב. אהלן, אהלן, שרה, אני... מאוד יפה המסכה. אני הייתי, נכנסתי לאופן המסכה, לקחתי ממך 2 מטר, כדי שנהיה בטוחים, הקורונה עדיין פה. וגם אנחנו שומרים 4 אמות, זה מה שאנחנו עושים פה. אצל דתיים זה 4 אמות. בדיוק. אנחנו עם כל הדברים המעניינים היום, הקורונה, הכתר המעצבן הזה שנתקע לנו כאן ולא זז, קבינט הקורונה התכנס ממש עכשיו, סגר הוטל על שכונות בלוד ובאשדוד, אנחנו נדבר על זה. נדבר גם על האחדות בהנהגה, לא האחדות בהנהגה שלנו, אלא של הערבים. חמאס והרשות הפלסטינית קיימו היום מסיבת עיתונאים משותפת, ואנחנו נדבר על זה. נדבר גם על הצעת חוק חדשה, שלא ברור איך היא לא הייתה עד היום, שבני מיעוטים ששרתו בצהל או בשירות לאומי, יזכו להעדפה מתקנת בשירות המדינה. חשבתם על זה? לפני בני מיעוטים שלא שרתו בצהל. אנחנו נדבר גם על קריקטורות בעולם הערבי. זה מעניין אותך קריקטורות בעולם הערבי? עברתי מצד מקודם. אתה חובב קריקטורות בעולם הערבי? מאז שדורש כבר לא איתנו, נראה לי שאנחנו צריכים ללכת יותר לכיוון הזה. עברת על זה, אז יהיה לנו. זה מראה יפה לגבי מה שקורה בעולם הערבי, אגב. אגב, זה מרתק. נכון. תראו מפה עוד יונתן. שלום ליונתן רז. שלום וברכה. מזרחן. אז תכף אנחנו נדבר על כל הדברים האלה, אבל לפני כן, כמו שעושים בתוכנית הזאת, כמה ציוצים מהטוויטר. שימו לב. לזה, עמוס שוקן משיב לשפי פז היום ואומר, חירותך וכבודך לא נגזלו, זולת על ידייך, לא נוח לך בשכנות לאפריקאים, תעברי דירה, רוצה להישאר בדרום תל אביב, תעשי מה שהצעתי לך מזמן, תשקיע את הזמן והאנרגיה לעזור להם להשתלב. מה שמצריק אותי אצל כן. עמוס שוקן, Aha. מי שמכיר איפה עמוס שוקן יושב, זה הרי בדרום תל אביב, יש לו שם רחוב שלם על שם שוקן. ושם הוא עושה כמון בלעזור למסתננים בטח, להשתלם. כשאני נכנס תמיד למערכת עיתון הארץ, תמיד אני רואה שם כל כך הרבה חבר'ה שמבקשי מקלט כמובן, שעוזרים אולי בתחום הטואלטיקה וההיגיינה שם. בואו, אני שונא שאנשים כל כך צבועים. אוקיי, הוא חושב שהרי בדרום תל אביב, בתוך הבנייה המפואר שלו, לא רואה מה שקורה בחוץ, לא יושב איפה שכל החמרות וכל ה... איפה ששב יפה זו סך. לא, אבל זה נורא יפה שכאילו יש לו עצות איך לחיות בשכנות, אולי תזמין אותם לך. אתה זוכר, פעם שאיתמר בן גביר עשה תרגיל כהרגלו? בריכת גורדון, בטח. וזמין אותם לבריכת גורדון, והזעזוע הענקי שהיה שם. בואו, באמת הצביעות הזאת היא מביכה. אולי באמת נשאל את עמוס שוקן, מה הוא עשה על מנת לעזור לכל הפליטים, מבקשי עבודה, או סתם חבר'ה שנכנסו לארץ ללא היתר, מה הוא עשה בשביל לשלב אותם? מה אתה עשו איתו? אני מסתכל מדי פעם על העיתון שלו, אני לא כל כך רואה דברים שהוא משלב אותם. לא, תשמע, העיתון שלו כן מוביל קו ברור בעצם כמעט לאזרח אותם, אבל זה לפעמים תוך, למשל, התעלמות, ממעשים פליליים שנעשים שם. הרבה פעמים אנחנו מדווחים כאן בערוץ 20 על מקרי אונס לא עלינו ואלימות, שמעדיפים להתעלם מזה בערוצים אחרים. זה הכי קל לשבת תוך בניין, זה אתה מזכיר את החבר'ה מהשמאל שיושבים מצקצקי מה שקורה בהתיישבויות יהודה ושומרון, כשהם יושבים על אדמות שייח מוניס ונהנים להם לצקצק בלשון עמדה. הגיע הזמן אולי באמת ש... עמוס שוקן יוציא שנייה את האף מרחוב שוקן, וכמה בלוקים דרומה, ויראה מה קורה שם, וילך לבקר את שפי פז. אוקיי, אתה רוצה עוד משהו ממרחבי הטוויטר? שים לב על הציוץ הזה של ריקלין, שכותב, פייסבוק ממשיכה לסתום את הפה, והפעם לי ולתוכנית שלי בערוץ 20. זאת לא הסיבה שאני פה היום, זה בלי קשר. חברים חשוכים, לא יעזור לכם, אנחנו ב-2020 ולא ב-84. ואנחנו נגיד את מה שאנחנו רוצים ולא את מה שאתם מכתיבים. והאמת שאני לא מבין למה הימין לא נוטש את הרשת צרת המוחין פייסבוק, וזה מפני שפייסבוק חסמה אותו. עכשיו אנחנו בגל חסימות, גם את גדי טאוב חסמו אחרי שהוא התבטא ואמר שצריך להחרים את סודה סטרים. פייסבוק מתחילה להיות אישיו. זה היה אמור להיות באמת הפלטפורמה הכי דמוקרטית שיש. כן, אבל בואי תסתכלי על זה. אני לא בעד לעזוב את פייסבוק. פייסבוק, בואו נשים דברים מהשולחן. נשים דברים כדיוקם. כן, פייסבוק... בואו נעזוב את פייסבוק לא, ונעשה לא, איזה... כי פייסבוק, רשת אחרת. אולי נעבור לאן הקלאסניקה והרשת החברתית של הרוסים. אוקיי, כאילו אי אפשר לבוא... הרי פייסבוק היום זה המקום הכי חזק, זה הרשת הכי חזקה שיש לחברתית שיש בעולם כולו. אי אפשר להתעלם מהכוח שלה. וצריך לפעול מבפנים, כמו קוקה-קולה, אם קוקה-קולה היום תשעה מיינו מפסיקים לשתות קולה, אני לא מעריך, היינו שנלחמים, ומהווים כוח מספיק... היינו שותים סודה. פפסי.
לא, אבל עדיין... שתו מים, עזבו אתכם מהשתות. מים זה הכי טוב. נכון. אבל עדיין, אם אני מסתכל... ויונתן, אתה בעניין וודקה, לא? אני לא, את באמת, אני בעניין של וויסקי יותר. אוקיי. אבל גם אם יש וויסקי אנטישמי, אז אני פשוט לא אקנה אותו. אי אפשר לצאת מהשוק או מהמשחק ולהגיד, חבר'ה, די, לעשות חרם. אני מאוד אוהב את טריקלין, אני גם, אני חושב שהוא צודק. פייסבוק משתיקה בעיקר את השיח הימני, מה נקרא זה, ונותן הרבה יותר כוח לפרוגרסיבים. תשמע, יש פה, אפרופו צביעות מהציוץ הקודם, הרי אנחנו יודעים כמה אנטישמיות, ואנחנו נדבר על זה אחר כך, עולה ברשתות החברתיות בכל העולם, בעקבות קורונה, לא בעקבות קורונה, זה לא משנה, הרי, והסתה יש בלי סוף, גם מצד הערבים למשל, ולהתחיל להשתיק אנשי ימין שמבקרים, זה באמת החלטות. פוליטיות, זה די מדהים. גם תצטרך לי, הציוץ, הוא לא היה ציוץ שמי ישמע איזה... כן. הסית פה לגזענות או לרצח, והכללים של פייסבוק לא בדיוק אחידים לכל אחד ואחד. מצד אחד יש לדין אחד לימנים, ודין אחד ושמרנים, ודין אחר לפרוגרסיבים ושמאל. טוב, לציוץ הבא, הנה. זה הציוץ של מתן וילנאי, שאומר בסרקזם מהתאריך של הסיפוח החד צדדי, הוא כמו מועד החיוב בכרטיס האשראי. אפשר לבחור שיהיה בראשון לחודש, בעשירי לחודש, או ב-15 לחודש צריך לעקוב. ומה אני אגיד? אולי זה קצת יותר טוב מאשר הצ'ק הפתוח שאנשי השמאל נתנו כל החיים לתהליכי שלום בלי כיסוי. אני חושב שאנחנו הולכים להיכנס לאוברדרפט עם הסיפור הזה, כי אנחנו כל מיני דוחים ודוחים ודוחים, ורק מבטיחים הבטחות, ובינתיים הצ'ק המזומן שאנו מונח מהאמריקאים מהשולחן, כבר מזמן הפך פג תוקף. הוא כבר פג תוקף לחלוטין. גם מי שחתם עליו עוד שנייה, אנחנו מקווים שלא, אבל יכול להיות שלא יכבדו את הצ'ק הזה. אוקיי, יונתן רז. ערב טוב, מרתק מה שהיה פה. נהנית? מאוד. שאלתי אותך לפני כן, אבל אני צריכה לשאול אותך לאוזני כל עם ישראל. אתה מזרחן, מתי החלטת שזה העניין שלך בחיים? בקצר אבל. לפני 20 שנים, אבל בעיקר ב10 שנים האחרונות, מאז שהתחלתי ללמוד בבר אילן, תואר ראשון, תואר שני, תואר שלישי, וזה מסע של עולם מופלא. טוב, נסתפק אז בזה, בסדר. היום לא, אנחנו... לא, אבל בנאדם נפצע בעזה. כן, אבל בוא. כנראה הוא לא רצה להגיד. בסדר, בוא. זה גיבור ישראל, צריך לתת את הכבוד. לא. טוב, אז אנחנו כבר הרבה זמן עוקבים אחר התגובות להחלת הריבונות ברשות הפלסטינית, כשהתגובות היו לגמרי חלוקות. ראינו את ג'יבריל רג'וב, ראינו מה קורה ביריחו, ראינו מה קורה ברמאללה, מחאות כאלה ואחרות, חמאס כל הזמן מאיימים בהסלמה ובאלימות, והנה היום ממשלת אחדות, אפשר להגיד, או בעצם מסיבת עיתונאים משותפת. לא, לא צריך להתרגש ממה שקרה היום. ג'יבריל רג'וב זה פרומיל מתוך סך המנהיגים שיש כרגע לפלסטינים. Mm-hmm. צריך להבין שכמו שבישראל יש כל כך הרבה מנהיגים שרוצים לדבר בפתיחת ישיבות הממשלה, אצל הפלסטינים זה הרבה יותר. ולכן אני לא הייתי מתרגש מהמפגש עם ערורי ומר ג'יבריל רג'וב. רק נגיד מה היה. הם החליטו להיפגש ולאחד כוחות כנגד התהליך של הסיפוח, כאשר הם כל אחד מיני רבים בתוך איוש ובתוך עזה, ואנחנו יכולים להרגיע את עצמנו בהקשר הזה של אין הנהגה היום פלסטינית עם דרך אחת מאוד מאוד ברורה כיצד להתמודד, ולכן זה תופס כותרות, אבל זה שולי, זה בצד. הרבה לא יקרה עם זה, אני מזכיר ג'יבריל רג'וב בקריקטורה מהלכת גם אצל הפלסטינים. באמת? למה? חד וחלק, הוא כבר שנים לא נמצא במוקדי הכוח הפלסטינים, הוא קיבל לעצמו איזשהו תפקיד של יושב ראש התאחדות הכדורגל הפלסטינית, בעיקר שר חוץ מטעם עצמו, המון המון רעש סביב BDS. אבל את המינוי של להיות מתכלל ההתנגדות של הרשות הפלסטינית, הוא קיבל מאבו מאזן, לא? צריך לשאול את אבו מאזן בבוקר, האם עכשיו זורחת השמש בחוץ. כבר תקופה ארוכה שאבו מאזן עייף, חולה, ולא באמת שולט במה שקורה שם. יש את ראש הממשלה אשטיה, ששולט יותר בשטח ומנהל אותו למעשה בפועל, ואבו מאזן כבר תקופה ארוכה לא באמת יודע מימין ומשמאל. טוב ליהודים או שזה לא טוב ליהודים? כאשר השכנים שלנו מבולבנים, תמיד זה היה טוב. כאשר הם היו מפולגים, זה תמיד היה טוב, וזה האינטרס הישראלי, שהשכנים שלנו ימשיכו להתבלבל. אבל אם חמאס ופתח מתאחדים ביניהם, זה נראה... חמאס ופתח... לא כמו שאת אחדות של ישראל, נראה לי שם יכול להיות שזה לא... חמאס ופתח התנתקו ב-2007, התנתקות סופית, כאשר ההתנתקות הראשונה כהיסטוריון, אני אומר לך את זה, התחילה ב-48, עת הוקמה ממשלה בעזה של כל פלסטין, וממשלת יריחו של המלך עבדאללה הקודם קודם. ולכן אין באמת
חיבור בין איוש לבין עזה כבר שנים, וב-2007 העזתים פשוט, החמאס מעזה, זרקו את המנגנון... תגיד חמאס? חמאס. זאת החטא של החמאס. זרקו את החבר'ה של המנגנון של הפתחאווים מהגגות, ולכן מבחינתנו אין באמת חיבור מ-2007, וכל, שנייה ברשותך, וכל איזשהו דיווח על איזשהו שיחת טלפון בין חמאס לבין איוש, נותנת לנו תחושה אולי... מבלבלת, הכל בסדר. אבל רגע, עכשיו בתוך יהודה ושומרון, נגיד חברון ורמלה. רמלה ו... זה כבר נושא אחר, כי זה מביא אותי לשלב הבא. מה קורה היום בהנהגה הפלסטינית אחרי ימיו של אבו מאזן? ופה אנחנו רואים את העלייה של אותם ישויות אזוריות. רמלה ושכם, הם לא באמת מדברים באותו קול, ואותו קנה לגבי חברון שהיא צבועה שנים באחים המוסלמים ובחמאס. ולכן מבחינתנו, כל מה שאנחנו שומעים היום ברקע, זה לא קול אחיד וברור. וזה גם לא השטח, בסוף. אבל זה מה שהם אומרים היום, נאבק יחד בתוכנית הסיפוח הרי. אולי זה דווקא... אני יכול לספר לך על הרבה דברים שהרבה פעמים נאמרו, וזה קלם פאדי. דיבורים בעלמה. אתה אומר, אתה צריך להיות רגועים. לחלוטין, כן. עכשיו, רגע, בוא נוסיף עוד קיסם למדורה. אדון איימן עודה, או יושב ראש הרשימה המשותפת, הגיע לאירוע הזה, שזה באמת... השאלה אם הוא נציג של חמאס או של פתח, אני לא יודע כמה. אני לא יודע לתת לך את התשובה, זה שווה שתזמינו אותו פעם לשאול אותו, אבל אני יכול להגיד... הוא אוהב לבוא לפה. אני יכול להגיד מה אני הייתי, לולא הייתי היועץ שלו, אומר לו. תעסוק באלימות במגזר הערבי, תעסוק בפיתוח של המגזר הערבי. אבל מה הוא מרוויח מלרדת אותו במקום כזה? בעיקר קולות, בעיקר רעש ובעיקר חשיפה. אבל למה? הרי גם הציבור הערבי רוצה את מה שאתה אומר. תעסוק במה שקורה. העיסוק בזה הוא קשה, הוא כואב, הוא סזיפי, הוא לא מביא תוצאות מיד. מה, בתוך החברה? בתוך החברה, ולכן הייתי ממליץ לו כיועץ, נא תעסוק בדברים הללו שהם הרבה יותר חשובים לאזרחים, שרובם אזרחים טובים למדינת ישראל. אבל כשהוא עוסק בהסתה, בעצם מגיע לחמש 20 מנדטים בסוף. שמעו, אין יותר חמור מזה. חבר כנסת הולך למפגש של פתח וחמאס. יש יותר חמור, את יודעת. יש חבר שהכניסו, נגיד, מרמרן. לחיזבאללה, היו על המרמרה. אתה אומר, יש לו עוד מה לעשות. הביאו טלפונים 20 ביטחונים. יש לו לאן להתפתח עוד. אני רוצה להגיד משהו לגבי 15 מנדטים. בסופו של דבר אי אפשר להתעלם מהעובדה שזה מספר אבסולוטי. הם הלכו לבחור והצליח לשכנע אותם. אבל בפנים, בתוך החברה הערבית הישראלית, אני יודע מהיכרות אישית, שבפועל מה שההנהגה הפוליטית מדברת, זה לא מה שהרחוב רוצה. כן. יונתן רז, מזרחן, מומחה לסכסוך הישראלי-ערבי. תודה רבה. תודה רבה. מעי סלאמי. אהלן וסהלן. אנחנו להפסקה קצרה, אתה לא הולך לשום מקום, כי אנחנו כבר חוזרים. אנחנו היום בתוכנית בסימן יונתנים, היה פה יונתן רז קודם, יונתן דובוב כאן, והנה פרופסור יונתן הלוי, שלום. שלום וברכה. או, יפה, עד הרגע האחרון. ראיתי את הפרופסור נכנס. כשמדברים בשידור מותר להוריד מסכות. גם על פי ההנחיות. מה שהפרופסור אומר. כן, דוקטור. פרופסור. פרופסור, כן, אבל זה דוקטור בקטע של הרופא. אין שום בעיה. מה יהיה? גם יונתן זה בסדר. מה יהיה? אנחנו עכשיו רואים עלייה באמת, שבעצם קצב ההדבקה הוא יותר חמור מהגל הראשון, מצד אחד, כלומר, יש הרבה יותר חולים, מצד שני, אנחנו לא רואים את המחלקות מלאות בחולים קשים, ואנשים לא כל כך יודעים להתייחס לזה, זה, אנחנו במצב יותר קשה, לא קשה, מה? אנחנו מחויבים לזהירות רבה מאוד, אני גם באופטימיות זהירה, ואני אסביר. המספרים שאנחנו רואים היום, שמתקרבים לשיא הגל, אני לא רוצה להגיד הגל הראשון, כי זה... כי זה אותו גל. מה שאנחנו רואים היום זה ממש נגזרת של פתיחת המשק וריבוי הבדיקות. בואו נגיד, בערכה גסה, 50% מהעלייה במספר המאומתים עם תוצאה של פתיחת המשק, 50% תוצאה של העלייה במספר הבדיקות. אמרנו בהתחלה, לפני 3 שבועות, שהמשק כבר היה פתוח שבוע, שפתחו את בתי הספר, הילדים, אמרתי את זה גם פה בשידור בערוץ הזה, הילדים בבתי הספר מדביקים את ההורים הצעירים שלהם, לכן לא רואים חולים קשים. אוקיי. אבל אני חושב שהדבר הנוסף הוא, שלמרות שסבא וסבתא התחילו להיפגש, בכל זאת שמרו על ריחוק גם בתוך הבית של סבא וסבתא, ולא על חיבוקים, לכן שמרנו על הזקנים, ולכן אנחנו לא רואים אותם. השאלה היא... ואם נמשיך להישמר, ובעיקר אני מיד מסיים, כן. ובעיקר נמנע מהתקהלויות. אני הייתי מציע, ואני עצמי בשכבת הגיל הזאת,
לכל מי שהוא מעל גיל 65, בוודאי ובוודאי אם יש לו מחלות רקע, והוא לא חייב לצאת מהבית, שלא יצא. הליכה ספורטיבית פה ושם, אבל ממש את הקבוצה הזאת להכניס לסגר, ואז לא נראה עליות. האם זה שאנחנו עכשיו במצב כל כך נרחב של הדבקה, זה אומר שבעוד 3 שבועות, באופן ודאי, יהיו לנו יותר אנשים בבתי חולים? לא בהכרח. אוקיי, יופי. זה מה שאמרתי, לא בהכרח. כן. אם נמשיך בעזרת מגן אבות ואימהות לשמור על הסכנים שלנו, כמו שפרופסור מימון עושה בימים אלה, ואם הקבוצה המסוכנת לא תתקהל, ואם הממשלה הערב, לאור העלייה הדרמטית במספרים, תחליט על הורדת מספר האנשים בבתי כנסת, ועל צמצום גדול בחתונות, ואנשים יהיו ממושמעים וישמרו על הריחוק החברתי, לא נראה עלייה. מסכה זה לא מספיק אבל? אם אנחנו שמים מסכות, הרי מסכות אמרו שהם גורם מונע מאוד מאוד רחב. למה ניסוי מסכות, האנשים המבוגרים יותר, בני ה-65, זה לא יעזור להם? מכיוון שיש כל כך הרבה אפיזודות שבהם אתה בלי מסכה, בין אם אתה בפעילות ספורטיבית בחוץ, בין אם ברגע זה שלושתנו, אתה כבר היית חתונה, חתונה עם 250 איש, שכולם במשך כל החתונה, כולל ריקודים, כולל הזעה, עם מסכה מההתחלה עד הסוף, והאוכל מה יהיה עליו. כן, הרי רק בשביל לאכול מורידים מסכות, וכשאתה אוכל אתה נושם ונושף, כן, ומוציא את רסיסי הרוק. ולא תמיד זה 2 מטר. אולי הפתרון דווקא להטיל סגר על דווקא לגילאים, קבוצות הסיכון, 65 פלוס, ולשחרר את כל שאר המשק. אז תראה, בתחילת המגפה הזאת, שוודיה עשתה את זה. סגרה רק את הסכנים ולא עשתה סגר. בשוודיה יש פי 15 נפטרים, פי 15 נפטרים אשר אצלנו. איך אתה מסביר את זה? כך שזה לא, איך אני מסביר את זה? לא היה סגר. וגם זה לא תמיד, לא, אבל זה לא שאתה אומר, תתקן אותי אם אני טועה, זה לא שברור שרק מבוגרים מפתחים תסמינים קשים, ושהמחלה הזאת פוגעת רק במבוגרים. היא פוגעת יותר במבוגרים, אבל המחלה הזאת היא מסוכנת. ראית גם אצלנו את הדוגמאות של בת ה-19, בין ה-21, זה נדיר הרבה יותר. נדיר, אבל ברור ש... אחוזים בודדים במגפה המונית של אלפי נדבקים, זה עדיין מחיר מאוד כבד. הסגר היה מוצדק, אסור לחזור לסגר מלא. זהו, על זה אני רוצה לשאול אותך, כי אתמול אני מבינה שהייתה שיחה של מנהלי בתי חולים, בין השאר גם בית החולים שערי צדק, גם ברזילי וכולי, היית. ואני מבינה שהרוח שעלתה משם ממנהלי בתי החולים, הייתה, אל תגזימו עם הסגר, אני צודקת? אמת. גם מנהלי בתי החולים ערים, קודם כל מנהלי בתי החולים, וכל צוותי בתי החולים חוששים שבסגר מלא אנשים עם בעיות משמעותיות לא מגיעים. והמחיר הוא כבד. דיברנו גם על זה בשידור. אנשים עם שבץ מוחי, מדחיקים סימפטומים של התקפי לב. אפילו אפנדצית ירד בצורה קיצונית, כשחלק חזרו מאוחר יותר עם התנקבות של התוספתן שלהם, חלק זה היה סגלי. וגם בעיות יותר קלות, בעיות עיניים, בעיות... זה נכון. גם חוששים ירידה בהכנסות, אבל הם קודם כל דואגים לבריאות הציבור. ואני חושב שאסור בכלל לדבר על סגר כולל כמו שהיה בערב פסח, גם זה לא מוצדק, כי המספרים לא מנה. אתן לכם דוגמה מה קורה בשערי צדק היום. אוקיי. Okay. היה לי בשיא הסגר, בערב הסגר הקודם, בשיא, בערב פסח, היו 128 חולים, מתוכם... קשים. 128 חולים סך הכל, סך זה הכל. היה השני הכי גדול בארץ אחרי שיבה. מתוכם 17 מונשמים ו-30 קשים. זה בשיא. היום, זה בשיא. היום, הבוקר, יש 14 חולים, 3 קשים, 1 ב-95 מבית אבות, וכל נפש היא יקרה. נעשה את הכל גם לגביה, 1 בן 85, ואחד בן 55 עם מחלת רקע לא קשה. כן, כן. ה-55 הזה, רק סגר מלא. אני רוצה גם להזכיר לצופים שלנו ולעצמנו, שבהתחלה, כיוון שזה היה אירוע, נקרא לזה מבחינה תקשורתית, הרבה יותר מטלטל, אז כל נפטר, היה לו שם ופנים ומשפחה וכולי. היום זה כבר לא מגיע אלינו, הציבור, ואנחנו מרגישים. אבל תקרא, אנחנו קוראים גל שני, עלינו בגל הזה מ-280 נפטרים ל-319. כן. או 320 עכשיו. רוב ה-320 האלה, הם נדבקו בגל העיקרי. כן, כן. בגל הראשי, ברשותכם... ולכן זה גל אחר. וכדאי אולי למען העניין שאני אגיד. לא יודע אם ראיתם אתמול את יונית לוי בשיחה עם הפרופסור האיטלקי, מישהו מכם ראה את הדבר הזה? כל פעם שיש ליונית לוי הזדמנות לדבר באיטלקית, היא... זה נכון. אבל אתמול היה לה רעיון עם מי שנמצא בחזית המלחמה בקורונה באיטליה, בצפון איטליה, שטיפל באלפי חולים. לא יש תיאוריה
שאני חושב עליה כבר הרבה זמן, ולשנינו אין עדיין תמיכה. שהווירוס הזה, ככל שהוא מחלה בנו את זעמו, הוא מאבד את התוקפנות שלו. הוא מאבד את הווירולנטיות שלו. הוא קרא לזה, הנמר הפך לחתול בר. כן? אני לא בטוח שהוא צודק, אני מחכה לתמיכה מחקרית בדבר הזה, אבל כשאמרה לו, יונית, אתה בדעת מיעוט, כולם חולקים עליך, הוא אומר, מי שחולק עליי זה אנשים מהיכלות האקדמיה, חוקרים, מומחים לבריאות הציבור, מי שטיפל באלף... הוא מרגיש את זה. מי שטיפל באלף נפגעי קורונה לפני חודשיים וחצי ומטפל בהם היום, מרגיש שההבדל במספר הקשים שמגיעים הוא יותר מהותי מזה שזה צעירים וכיוצא בזה. אוקיי. אני שמע, אבל אגב, אני שמעתי אותו דבר. בשלב הזה לא הייתי סומך על הדבר הזה, אבל אני לא שולל אותו. אבל זה מעניין. אנחנו נחזור לדיון הזה. אני רוצה לעבור להלל ביטון רוזן שלנו, שנמצא בלוד, שם החליטו להכריז על סגר בכמה מהשכונות. שלום הלל. שלום, שלום שרה. עד כמה זה מורגש? בלוד. אנחנו, מה זה? לא שמעתי, סליחה? עד כמה זה מורגש? כן, אז אנחנו נמצאים כאן ממש בכניסה לשכונת נווה סניר שנמצאת בלוד. כאן בשכונה הזאת מאחריי 80 חולי קורונה פעילים מתוך 113 חולים סך הכל שהתגלו בלוד רק בשבועיים האחרונים, מה שמכונה כמוקד התפרצות עיקרי. 10,000 תושבים נמצאים בשכונה כאן מאחוריי בנווה סניר, ומתוכם 80 התגלו כחיוביים לנגיף הקורונה. וכמו שבאמת ניתן לראות מאחריי, נמצאים כאן גם שוטרי משטרת ישראל וגם שוטרי משמר הגבול, ובעצם מבסטים כניסה ויציאה של כל בן אדם שבעצם מבקש לצאת או להיכנס מהשכונה, מה שאנחנו זוכרים יותר מאזור אפריל ומרץ האחרון. אנחנו רוצים ככה גם לתת תמונה קצת יותר רחבה בנוגע להתפרצות נגיף הקורונה, כפי שזה נראה בערב הזה ולאחר התפוצצות ישיבת קבינט הקורונה. מדינת ישראל הולכת לכיוון מאוד מאוד ברור שהוא החזרת ההגבלות, מה שאנחנו זוכרים מבעבר. ככל הנראה יהיו החרגות, אבל לפי מה שאנחנו שומעים ומדווחים מגורמים שנמצאים בקבינט הקורונה, אין מנוס מכך. לא פורסמו נתונים ולא סתם, מהשעה 10 בבוקר, הפעם האחרונה שדיווחו זה היה כ-90 חולי קורונה מאז חצות. אנחנו מדווחים על מספר גבוה משמעותית, מה שמוביל את ראש הממשלה בנימין נתניהו להכריז על הצהרה תקשורתית היום בשעה 8:30, ואת כל זה הוא עושה לאחר שהוא בעצם מפוצץ את ישיבת קבינט הקורונה, שם הוא בעצם נוזף בשרים מכחול לבן ואף מאיים בבחירות ואומר להם, הכיוון הולך למקום אחד וברור אם ההתנהלות בעצם תמשיך כך. כן, הוא טוען בעצם שהשרים, האמת שגם בכנסת יש מי שעושים את זה, שבעצם משתמשים בקורונה לצרכים פוליטיים. זאת הייתה הטענה שלו, בגלל זה הוא קם והלך ויצא מהדיון של הקבינט. מה צפוי להיות ב8:30 בערב? החלטות חדשות? אז כן, קודם כל ראש הממשלה החליפי ושר הביטחון בני גנץ מבקש לקחת אחריות על ידי מערכת הביטחון על התמודדות במשבר הקורונה, ולכל הפחות להעביר הרבה מתחומי האחריות לפיקוד העורף, שהוא בעצם הגוף האמון לטפל במדינת ישראל באירועי חירום מסוג זה. ויתרה מכך, הגבלות שצפויים לחזור, קודם כל במוסדות האקדמיים, מבחנים מהבית בלבד. יתרה מכך, הגבלת התכנסות בתי כנסת עד 20 מתפללים בלבד, מסעדות, בתי קפה עד 50 בעצם סועדים בלבד, ומקומות שצפויים להיסגר, לונה פארקים, פארקי שעשועים לילדים, וכל מה שבעצם גורם התקהלות גדולה מכך. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך, ושים מסכה שם בלוד. מיד בתום. כן. כן, רציתי לומר רק, אני רואה שהוא נמצא בלוד ומדובר על סגר, על שכונות באשדוד ובלוד. זה יפה מאוד שעושים את זה עכשיו, זה אולי מחויב המציאות, אבל זה הולך ומאבד מהאפקט שלו, ככל שההדבקה הקהילתית חוצה את המדינה כולה ונמצאת בכל היישובים. ולכן הפתרון היחיד זה איסור על התקהלויות, שמירה על בעלי קבוצות הסיכון וריחוק חברתי על ידי שלושת כללי הריחוק החברתי, כן. על ידי כל הציבור. התמונות של חופי הים, זה יהיה נורא ביום לסגור את חופי הים בשיא הקיץ, באמת.
אבל צריך להקפיד שם על ריחוק, כן, ושם ובאמת יחסית קל. ובאמת במספרים כאלה אין טעם לעשות מלוניות לחולי קורונה, הרי זה לא סביר בכלל. ברגע שהדבקה הקהילתית יצאה והתרחבה והיא לא מאותרת ביישובים מסוימים, סגר נקודתי הוא פחות אפקטיבי. רגע, פרופסור הלוי, יש לי שאלה, הרי אמרת שבהתחלה היה 128, בשיא הגל הקודם היה 128 חולים קשים, זה רחוק גדם המספרים. לא אמרתי ש... שמה יצאו, היה 128. בשערי צדק, אני מדבר שערי צדק. חולים, שר הכל. והיום כמה יש בערך בשערי צדק? 14 חולים. הרי המספרים אבל של הנדבקים די אותו דבר. איך אתה מסביר בעצם את ההבדל ברמת החולים שמגיעים? ההסבר הוא מאוד פשוט. זה ההסבר הנמר בעצם? הסבר הוא מאוד פשוט. חצי מהנבדקים הם ללא סימפטומים. מי מגיע לבית חולים? מגיע לבית חולים חולה שהוא בינוני ומעלה. כן. אין גם קלים בבתי החולים. כן. ההגדרה, אם יש לנו זמן, יחזור במהירות בשנייה. על מה זה חולה קל. חולה קל, קודם כל יש חולה אסימפטומטי, זה חולה שהבדיקה שלו חיובית ואין לו שום סימפטומים. חולה קל זה שיש לו שיעול בלי קוצר נשימה ואו חום ואו כאב גרון ואו אובדן חוש ריח. חולה בינוני זה כל מי שיש לו מעורבות ריאתית, שיש לו שיעול עם סימנים בצילום חזה. חולה קשה זה מי שהמעורבות הריאתית שלו כבר מורידה לו את ריבוי החמצן. ובאמת בתחילת הדרך הרבה הגיעו לבתי חולים גם בלי שזה. אנחנו... בנימה אופטימית זו, איך נקרא את זה, כן? אבל אנחנו כנראה ניפגש כאן עוד. תודה רבה, פרופ' יונתן הלוי. אני מקווה שבא עוד יותר אופטימיות. נשיא המרכז הרפואי שערי צדק. תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו להפסקה ממש קצרה, כבר חוזרים. כששבתם אלינו, יש לנו אורחים, יהודה שרבני, רכז השטח של תנועת אם תרצו. שלום לך ושלום לנועם בנט, מרצה וחוקר בתחום הקריקטורות במזרח התיכון. אז אנחנו תכף נגיע לקריקטורות, אבל קודם, יהודה, הצעת חוק שמוגשת היום, שאתם בעצם ככה הייתם מאחוריה, או סייעתם לה, של הקואליציה והאופוזיציה ביחד, שמבקשת בעצם שבני מיעוטים ששירתו בצבא, או בשירות לאומי, יקבלו העדפה מתקנת בשירות המדינה לפני בני מיעוטים שלא שרתו. נכון, אז קודם כל אני חייב... למה צריך הצעת חוק? זה לא ברור מאליו? נתפלא, זה לא משהו שהוא ברור מאליו במדינת ישראל, אבל קודם כל אני נפתח בזה שבתנועת אם תרצו, אנחנו חושבים שמדינת ישראל לא צריכה העדפה מתקנת אחרי 72 שנים שהמדינה הזאת קיימת, הדברים האלה יכולים ללכת למקומות אחרים, לא צריך את זה פה במדינה הזאת. לתיקון החוק, מה שקורה כיום במדינת ישראל, יש העדפה מתקנת לתקנים בשירות הציבורי. לתקנים הללו מקבלים העדפה מתקנת. מי למשל מקבל היום העדפה מתקנת בשירות הציבורי? העדפה מתקנת ערבים, בני מיעוטים. והדוגמה יש דרוזים, אתיופים. כן, דרוזים, אתיופים, אנחנו נותנים את הדוגמה הזאת. לא, יש גם נשים, נכון? יש להם גם העדפה מתקנת? יש נשים, יש העדפה מתקנת גם לחבר'ה ממגזר החרדי. ערבים ועוד כל מיני קהילות. אז הכי טוב מה להיות אישה חרדית זה אני לא יודע, אבל... שמתאסלמת. כן. אבל עכשיו אני אגע ממש בקצרה בתיקון החוק ומה אנחנו בעצם הצענו, ורצנו את זה יחד עם חבר הכנסת אופיר סופר ועם חברת הכנסת קטי שטרית, שכל הכבוד להם. שתכף תהיה איתנו, כן. פצצה. אז ככה, כיום במדינת ישראל יש העדפה מתקנת לאוכלוסייה הערבית, והדבר הלא טוב שקורה, מי שמשרת בצהל, ערבי שמשרת בצהל, ויש המון כאלה מוסלמים, אין להם העדפה מתקנת. הדבר הזה יוצר שבחור, נגיד, נניח בשם מוחמד מגולני, פוגש, לעומת זאת, מוחמד מאום אל-פחם, שלא מאמין במדינת ישראל, והוא, המוחמד מאום אל-פחם, מקבל העדפה מתקנת יותר מהבחור הערבי שמשרת בצה"ל. אוקיי, בואו נצרף לשיחה עכשיו את קטי שטרית, ממגישות החוק, שלום לך. קטי איתנו? כן, אני איתכם. יופי, אז תשמעי, אני קודם כל הופתעתי שצריך בכלל להגן את זה בחקיקה, אבל לפני כן בעצם אומר לנו מוחמד מגולני הוא לא מקבל העדפה אחרי מוחמד שלא שרת בצבא, ואני שואלת את עצמי, את יודעת מה, שאלה יותר ראשונית, בן אדם ששרת בצבא בעצם אין לו שום העדפה מתקנת היום בשירות הציבורי, גם אם הוא לא ערבי? מדינת ישראל חיים בקרבנו בני מיעוטים שבחרו בפירוש לקשור את גורלם בגורל המדינה. ושמקדישים ממיטב שנותיהם לשירות צבאי ולשירות אזרחי. ולעיתים רבות, תביני שרה, מתוך הקרבה חברתית ומשפחתית גדולה, חלקם הגדול מופלה לרעה באזור מגוריהם. הם סובלים מאלימות, מהסתה,
את יודעת, ממש פוגעים בהם ובבני משפחותיהם. אז אנחנו באנו לתקן את העוול הזה, ואנחנו פשוט מציעים את הצעת החוק, שהיא בעצם מתקנת עוול היסטורי, שבן מיעוטים שלא שירת בצהל או בשירות לאומי, זוכה להעדפה מתקנת בשירות הציבורי. בדיוק כמו בן מיעוטים ששירת ונתן את מיטב שנות חייו למדינה, וגם חלקם הגדול אפילו גם שקל את הבנים שלהם בקרבות האלה. עכשיו, אני ביקרתי בצפון הארץ השבוע, ונפגשתי עם כל כך הרבה חבר'ה נהדרים ששירתו בצבא, ששירתו בשירות אזרחי, והם אומרים לי באופן חד משמעי, איימן עודה נוסע לנאום בטקסים ברמאללה וברשות הפלסטינאית, ואנחנו בעצם זוכים ממך, חברת הכנסת מהליכוד, ליחס הולם. כן, קטי, אנחנו ראינו הרגע תמונה שלך יחד עם אופיר סופר, שגם הוא שותף להגשת החוק, ויונתן דובוב נמצא איתי כאן באולפן, רוצה לשאול אותך שאלה. קטי, אותי דווקא מאוד מסקרן, איך זה לא עד עכשיו, אין לך להפעם מתקד למי ששירת בצבא או שירות לאומי, לא קשר להיותו דרוזי, ערבי, מהעדה האתיופית, פשוט קודם כל הדיפולט של מי ששירת בצבא. מי ששירת בצבא, זכאי, קודם כל. זה מה ששאלתי, רק יותר קצר עשית את זה. כן, אה? לא, ברור. אבל זה לא הגיוני. ברור מה שאתה שואל. לא, ברור מה שאתה שואל. הן שאלות אובייקטיביות, נכונות, ולכן אנחנו פועלים לשנה ראשונה באקדמיה בחינם, ויש עוד הרבה מאוד עטבות ומלגות וכו' וכו'. וכמובן שזה לא מספיק, ואני גם עכשיו מחוקקת אפילו, אני בשלבי סיום של חוק שגם את דמי השחרור שלהם, הפיקדון שלהם, אפשר יהיה אפילו להכניס לתוכניות חיסכון, ולא שהבנק יתאשר מזה, אבל אני יכולה עכשיו לפרוס לפניך הרבה מאוד, אבל אנחנו מדברים על העדפה מתקנת למי שבחר להיות נאמן כן. למדינה ולשרת אותה. יפה, אז זאת הצעת חוק חדשה שהונחה, ואנחנו נעקוב אחרי ההתקדמות שלה בנבחי כן, הכנסת, תודה רבה. עוד, אני רוצה לציין גם לשבח את אופיר סופר, חברי היקר ממפלגת ימינה, שאנחנו משותפים למהלך, יבורכו כל המהלכים המשותפים לא. ממפלגות שקובעות יחד לעשות רק טוב, ותודה גם לאם תרצו, תודה רבה. תודה רבה, חברת הכנסת קטי שטרית, משפט סיום שלך. חשוב לי להדגיש ולחזק באמת את חברת הכנסת קטי שטרית, האנשים הללו שמשרתים בצהל ומגיעים מהאוכלוסיות האלו, סובלים באופן מהותי, גם מהמשפחה הקרובה שלהם וגם מהסביבה, ולכן חשוב לחזק אותם, וככה זה בעצם לדאוג להשתלבות נכונה, לא להשתלבות לא נכונה, על ידי זה שמביאים את החברה הזאת ומחברים אותה לחברה הישראלית במניעים טובים. תודה רבה לך, וגילינו גם לפני כן שאתה שערבני, לא סתם שערבני, אלא כמה זה? שערבני עם א' אבל. סבא שסבא עלה לפני 120 שנה מעיראק, נכון? סיפור מדהים. על ירושלים. אנחנו נדבר על זה אחרי זה. ועכשיו שלום שוב לנועם בנט עם עין. ואנחנו עם עין טובה לקריקטורות מהעולם הערבי. מה אתה מראה לנו? נכון מאוד. היום אנחנו מדבר על שני נושאים. אנחנו מדבר מצד אחד, הנושא שמלווה אותנו, מי שלא יודע, יום השניים ביולי, ועדיין לא הכילו ריבונות. מתעכב, זה פשוט... כן, זה עוד רגע, זה בדרך. כמעט משנה. לא אמרו איזה שנה. בדיוק. עכשיו, אז אנחנו נראה קודם שתי קריקטורות שמדברות בעצם על המאבק בנושא. דבר ראשון, אנחנו נראה... כתוב שם בעצם תוכנית הסיפוח. מה, פה? מה שאנחנו רואים עכשיו? כן, בערבית למעלה. אבל תשימי לב, דבר שמה, אנחנו רואים פה דמות יהודית גלותית, מחבקת מקל פצצה כזה, TNT, אבל יש פה משחק מילים לא קטן, כי אותה מילה בערבית היא גם חיבוק. כלומר... מה המילה? המילה ריבונות. היא חיבוק. היא גם חיבוק. את יודעת, יש הרבה מילים עם כמה פירושים. איפה זה פורסם המגיל הזה? זה פורסם בישר כלאוסת, זה עיתון שיוצא בלונדון, אבל בבעלות סעודית. בקריקטורה שלאחר מכן... זה ממש כאילו, באמת... לפחות לא רואים את האף, שזה כבר התחלה שלה. כרגע לא רואים את האף, אבל אני חושב שבאופן כללי זה דימוי שלא תמיד הולך דווקא לצד השלילי ביותר. זה קריקטורה שמגיעה מעזה. שהכותרת היא אומנם פלסטין, אבל היא צועקת הצילו, אפילו באיזה ביטוי היסטורי כזה מהעולם המוסלמי, והאישה הפלסטינית, שהיא בעצם מסמלת את פלסטין, נזהרת מהקרישים. הקרישים זה גם הפיצול הפנימי,
של פתח וחמאס, אנחנו יודעים שהם מפוצלים, כן. וגם יש שם את עסקת המאה והנורמליזציה, אז בעצם אנחנו רואים מסר כל שחוזר... כל הדברים האלה הם איומים ונוראים, בעיקר נורמליזציה, כאילו, ממש... נורמליזציה, תשימי לב שנורמליזציה, בערבית נקרא תטביע, והשורש הזה זה ט' ב' ועין, כמו המילה טבע. כן. כלומר, לנרמל... זה בעצם חלק, זה הופך להיות דבר טבעי, כלומר, זה שאני חבר שלך זה דבר טבעי. ובגלל זה זה דבר כל כך נורא, כי ישראל בעיני חלקים מהעולם הערבי הם עדיין אויבים. הנושא הבא שנדבר עליו, והוא בעצם, ככותרת מאוד גדולה, החייאת האימפריה העות'מאנית, אנחנו רואים פה בעצם את ארדואן, הנשיא הטורקי, לוקח ככה איזה גופה ל-H, H זה כמובן הספל, בית חולים, וכתוב שם המדינה העות'מאנית. כלומר, זה מזכיר לנו את המחשבה הגדולה של ארדואן, שהוא רוצה להראות את עצמו כמנהיג אזורי, ומנהיגים אזורים מתעסקים בהמון המון מקומות. אנחנו יודעים שהוא מתעסק בעיראק, מתעסק בסוריה, וכרגע נראה, ברוב הכוח שלו כרגע מופעל בלוב. איפה זה פורסם הקריקטורה? הקריקטורה הזאת בעיתון איקטיסדיה, כלומר הכלכלי, בסעודיה. ואחרון? עכשיו, זה אחרון, אני רק אציין מילה אחת. כן. רק נגיד את זה, זה עימד חג'אג', יליד רמאללה, כיום בירדן, ופה הוא מדבר על כוח וגנר, שכוח וגנר זה בעצם כוח רוסי של שכירי חרב, ואני אגיד עוד רק משפט רק כדי לסגור את הפינה. רגע, לא, אבל לא הבנתי מה זה. אוקיי, אז זה מכונת, סליחה, זו מכונת הימורים. כן. שהיא בעצם מהצד השני גם לוחם או טרוריסט, אם תרצי. ואני אעשה פה רגע איזה סדר בדברים, יש פה בעצם שתי קבוצות, או שתי בריתות, אם תרצי, בעולם הסוני, את איראן אנחנו עושים רגע בצד. יש לנו מצד אחד את טורקיה, שזה הזרוע, קטר, שזה הכיס, שהם ברוח האחים המוסלמים, תנועת האם של חמאס. מהצד השני, מצרים, סעודיה והאמירויות ובחרן, שהם תומכים בצד השני. וכרגע המצב בלוב הוא בעצם, כמו שהיה בסוריה, מלחמה בין שני הצירים. מעניין, ממש זווית מעניינת. תודה רבה. אני רוצה להוסיף מילה, נועם, מי שרוצה ליצור חדשות על המזרח התיכון בכלל, מוזמן לעקוב אחרי נועם, באמת מרתק. אני עוקב אחריו בטלגרם, מדהים, מדהים. טלגרם, אינסטגרם, פייסבוק. טוב, אחרי זה תספר לי מאיפה ערבית וכל זה, זה מעניין אותי תמיד, אבל אין לנו זמן. יהודה שרבני, נועם בנט, תודה רבה לשניכם. תודה רבה לך. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. טוב, שבנו מהתקלה הקטנה שהייתה לנו, ודיברנו על אנטישמיות שגואה, יעקב חגואל. בהחלט, צריך להבין, הקהילות היהודיות היום בעולם, בנוסף לשני המשברים שאנו חווים פה גם בישראל, גם המשבר הבריאותי בעקבות הקורונה, וגם המשבר הכלכלי בעקבות הקורונה, הם חווים משבר של אנטישמיות. צריך להבין, אותם אנטישמים גורמים לכך שהעולם יבין, שמי שאחראי על הקורונה זה אנחנו היהודים. הם מייצרים נרטיב. זה ממש תופס, אתה אומר. זה תופס, זה תופס בעיקר ברשתות החברתיות. יש היום כ-70% יותר שיח אנטישמי ברשתות החברתיות. וואו, והחשש וואו. שלנו בהסתדרות הציונית העולמית, זה מה יהיה יום אחרי שהאנשים יוצאים מהבתים. כן. האם אותו נרטיב ייצר אלימות אנטישמית נגד אחינו היהודים בתפוצות, או לא? אנחנו בחשש גדול מאוד, ואנחנו בהערכות לקראת התופעה הלא פשוטה הזאת. אז טוב שאתם בהסתדרות הציונית העולמית עוקבים אחרי זה. ונלחמים בזה הרבה גם. תודה רבה, יעקב חגואל, ומצטרף אלינו בן לוי. שלום לך. אתה אבא של אביגיל, שהשבוע מלאה לשנה, מזל טוב. ואביגיל בגיל 5 חודשים הובחנה כחולת סרטן, נכון? יש לה גידול... נכון. בעמוד השדרה, ועכשיו בעצם יצאתם ככה למבצע להציל אותה. נכון, אז באמת אנחנו, אביגיל גילו לה את המחלה ממש במצב שהיא הייתה משותקת ברגליים, אנחנו יום אחד פשוט, כאילו במשך כמה ימים היה לה ממש כאבים, הייתה תופסת את אמא שלה בגב, לא הבנו מה קורה, ויום אחד פשוט אנחנו רואים שהרגליים משותקות, מהר הלכנו למיון, תוך יום עשו MRI וגילינו שכאילו, שיש את המחלה ו... כל זה קורה בגיאורגיה בעצם. כל זה קורה בגיאורגיה, תוך כדי זה שאני עובד שם. פשוט לקחנו את הרגליים שלנו, תוך כמה שעות כבר היינו כבר בארץ, ישר הגענו לאיכילוב. והיא עוברת מאז טיפולים כימותרפיים שבעצם מסייעים, נכון, על ה...
העומס על עמוד השדרה קטן בעקבות הטיפול בגידול? הטיפול עזר, כאילו אמרו לנו שאם היינו באים כמה ימים יותר מאוחר, כנראה שזה היה משפיע לתמיד, ואנחנו די הצלנו אותה, ועכשיו היא כבר מתחילה טיפה לעמד. חגגנו לה יום הולדת לא מזמן, אבל היא... קשה לראות את זה. היא ממשיכה בטיפולים כרגע? כן, אנחנו עכשיו, אני באתי מבית חולים, היא עוברת כימותרפיה, כאילו, הייתה אמורה לעבור סדרת טיפולים, זה לא, הגידול לא קטן כמו שרצו, אנחנו עכשיו ממשיכים עוד טיפולים, אנחנו צריכים לעשות לה ניתוח בגב, כרגע אנחנו אפילו לא יכולים לעשות ניתוח, כי הגידול עוד לא קטן כמו שצריך, וניתוח רק יכול להיות יותר בעייתי, ואנחנו באמת כרגע בטיפולים, כדי שיהיה אפשר לנתח ולהוציא לה את הגידול מהגב, וזה מאוד בעייתי, כי היא רק בת שנה, ודי מסוכן. ואני מבינה שזה גם כמובן, ההתמודדות עם המחלה זה לא רק זה, זה פוגע גם בפרנסה, וזה דורש הרבה משאבים, ואתם מקווים שיסייעו לכם בכך. נכון, אשתי בכלל לא יכולה לעבוד, כאילו, בכלל, היא מניקה את הילדה עד עכשיו, היא איתה 24/7 בבתי חולים, וזה, אנחנו בבית חולים בחודש לפחות 10-15 לילות בחודש, כאילו זה שנינו ביחד כי זה תינוק, אי אפשר להשאיר אותו לבד, רק הורה אחד, כשאנחנו שם, אנחנו שנינו שם רוב הזמן. אני פה ושם עובד, זה... מי שמלווה אתכם בעצם בכל הדבר הזה זה עמותת קו לחיים, נכון? נכון. עכשיו יצא גם מבצע התרמה בשבילכם, נכון? נכון, מי שרוצה לעזור ולתרום, זה אומרים קו לחיים, אביגיל לוי, נכון? אביגיל לוי, קו לחיים, אפשר לחפש בגוגל, זה מאוד פשוט, פשוט לחפש, אביגיל לוי, קו לחיים, ויש שם מקום לתרום, אפשר לתרום בעברה בנקאית, אפשר לתרום דרך כרטיס אשראי. בן, תודה רבה לך שהגעת, ואנחנו מאחלים לכם עד 120 בבריאות. בריאות שלמה. תודה. זהו, אנחנו סיימנו. יונתן דובוב, תודה רבה שליווית אותי בשעה הזאת. תודה רבה לך, יעקב חגואל. שיהיה לכם ערב מצוין, סוף שבוע נעים, שבת שלום, להתראות.